הכנה לפתיחת הלב בכנס, קטעים נבחרים מן המקורות, קטע מספר אחת של רבש. צריכים תמיד לעורר את הדבר הנשכח מהלב, והיא הדבר הנחוץ לתקן את הלב, שהיא אהבת חברים, שתכליתו הוא להגיע לידי אהבת הזולת, שדבר זה לא נעים להלב המכונה אהבה עצמית. לכן כשיש איזו אספה של חברים צריכים לזכור להעלות על השולחן את השאלה. דהיינו שכל אחד ישאל לעצמו כמה כבר אנו התקדמנו באהבת הזולת וכמה פעולות עשינו בכדי להביא לנו התקדמות בעניין זה. על ידי שחיקת הלבבות, אפילו שיהיו של איתנים, כל אחד מוציא חמימות מקירות ליבו, והחמימות גורמת לניצוצי אהבה, עד שמתרקם מזה לבוש של אהבה, ושניהם מתכסים בשמיכה אחת. היינו שאהבה אחת מסבבת ומקפת את שניהם, כי ידוע שדבקות מחברת שני דברים לאחד.